והי לי אם ואחות והיא חיקך מקלט ראשי כאן תפילותיי הנידחות והיא חיקך מקלט ראשי כאן תפילותיי הנידחות. בכל ליבי אמת ובכל מאודי אהבתיך ובגלוי וסודי שמח נגדי באיך אלך לבדי והוא דודי ואיך אשב יחידי והוא נרי ואיך ידרך מאורי ואיך עצרן והוא משרן בידי. מחורה שלי ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, ו7 ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך 7 ימים הורדים פורחים, ו7 ימים הטללים זורחים, ו7 ימים חלונות פתוחים, וכל קבצנייך עומדים ברחוב, ונושאים חברונם אל האור הטוב, וכל קבצנייך שמחים.